אורי. מה אם הייתי אומר לך שהדבר שאתה הכי רוצה בעולם יכול לקרות ממש בקרוב? ידע לוועדה. אני יודע איפה אלינור ושר. מה? איך? עזוב איך. אני נוסע. בוא איתי. אמיל, תקשיב. הדבר שאני הכי רוצה בעולם זה לראות את אלינור. יופי. ואנחנו לא יכולים ללכת לשם. מה? איך אנחנו נצליח להתחמק מהבריטים? כל הכבישים שורצים מחסומים שלהם. מה הם יעקבו אחרינו? אנחנו לא יכולים לסכן אותם. אמיל. תבטיח לי שלא תעשה משהו מטומטם. אתה יודע שאני לא יכול להבטיח דבר כזה.